Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction. שלום, אני נמצאת כאן מאחורי הקלעים, במקום שבו בעוד מספר דקות תתחיל תצוגת האופנה של ועדת פרויקטים. הוועדה תציג את קולקציית החולצות החדשות לשנת 2008-2009. גם אני לובשת חולצה חדשה של הוועדה. אני הולכת לתפוס מקום טוב. והנה סגי סלח יורד למסלול עם חולצת ניווט הדר פלמח, המראה הנכון למנווט הנבון. Push me, and then just hurt me, till I can get my והנה satisfaction. לוטם חממה יורדת אל המסלול כשהיא לובשת חולצות עלייה לרגל במגוון צבעים, שכבות, הטרנד החזק למאי 2009. כעת עדן אלפסי יורדת אל המסלול ומוכיחה שלפעמים האקססורי הכי טוב הוא חיית מחמד, כשהיא מחזיקה בידיה שני תלמידי בית ספר צין אשר עברו סמינר בר בת מצווה של ועדת פרויקטים. ברגע זה ממש הסתיימה התצוגה. אני הולכת להציג רעיונות בלעדיים עם הכוכבים. בחזרה אליך גיא.